Hello, ladies and gentlemen. אני קרוליין, קרול, שאני קוראה לקרוליין. סליחה, אני מבולבלת, פשוט אני מתאמנת על העברית שלי, זה מאוד חדש לי. אתם יודעים, אני אספר לכם סיפור על הילדות שלי. איפה נולדת? במיסיסיפי. מיסיסיפי? מיסיסיפי. ומה הייתם אוכלים שם באוכל? המבורגר. מלפת. לפת? למה לפת? זה היה סיפורנו של הילדות שלנו, אין סיבה לכך, פשוט היה לנו המון לפת והיינו עניים שם, אז היינו צריכים לאכול אותה ולא לבזבז. מה עוד הייתם אוכלים עם לפת? פסטה. מלפת? מלפת. ומה יעשו הרוטב? עם מיונז. הייתם אוכלים פסטה לפת עם מיונז? זה היה נורא טעים, אני יודעת זה נשמע מוזר נורא. אבל מה הייתם שותים? זה נשמע so ugly, אבל זה טעים נורא. מה הייתם שותים? היינו שותים מיץ. איזה מיץ? ממלפת. איך הייתם מכינים את המיץ? שחטים לפת. במסחטה הזאת של התפוזים, שים את זה אותו דבר עם לפת. היה עוד משהו חוץ מלפת? לפני שהזונה שלכם הייתה מאוד לא מגוונת. לא נכון, היה לנו גם רוטב מיונז, אני אמרתי לך, זה מאוד מגוון. וקינוחים? סליחה, יש לי פשוט בעיה של וקינוחים, מה הייתם אוכלים? אוקיי, אבל וקינוחים, מה הייתם אוכלים? יש לי פשוט עין הולכת, היא הולכת לאן שהיא רוצה. זה מצחיק אותך? זה בעיה מאוד. טוב, אני יוצא.